עוד מוצרי חוט של לייף. אמבטיה זה זמן הדר להשפריץ על אמא ואבא מים, אבל זה גם זמן טוב לשמור על בריאות האור של הבייבי שלכם. בשבילו פיתחנו את שמן האמבט הטיפולי של לייף בייביז. ברחצה יומיומית הוא מזין ומנקה את האור, מונע יובש, גירוי ואדמומיות, וללא שמן מינרלי, כי לבייבי שלכם מגיע הטוב ביותר. שמן אמבט טיפולי של לייף בייביז, מגוון מוצרים איכותיים שהבייבי שלכם צריך.